אחרת מי שיש לו את ה-API יכול להשתלט על כל המחשב. וכנראה הוא לוחץ שמה, זה העכבר שלי לא זז, הוא כנראה לחץ, הנה, get in DOM, מקבל את הדום של האתר. אני יוצא מזה שזה ייראה יותר נורמלי. ואני חוזר לאנטי-גרביטי. הנה, הוא בנה את כל האתר, הוא כתב, השלים את כל התהליך, הקים את סופרבייס, הריץ את כל המיגרציות של ה-SQL. מיגרציות זה הדברים ששמים בתוך הסופרבייס, זה לא צריך לדעת כל כך מה זה אומר, מילה זה כאילו לשים את הדברים האלו, הגדיר בוורסל משתנה סביבה וגם שם שמה, דיפלוי סופי, ביצע את הכל ויש אתר חי באינטרנט. אתם רואים? זה הכתובת של אתר, זה כתובת המקור, גם הוא העלה את הכל לגיטאב, ויש זה. עכשיו הם קפצו לי שג'ימיני 3.1 פרו יצא, עשיתי את זה שבוע שעבר וזה אחלה, ועכשיו אני בודק את האתר. באמת יש פונקציונליות מסוימת של ה-500, אז זה הפונקציונליות עובדת כמו שצריך, יחסית למה שזה. אז מה שאני ביקשתי ממנו שעכשיו, שישפר את הפונקציונליות, כי, לא יודע, חתכתי את זה כנראה, ביקשתי ממנו שישפר את הפונקציונליות, שיעשה את זה משהו יותר מגניב, יותר דברים, יותר אינטראקציות. אתם רואים, יש פה אפשרות להוסיף יותר, להוסיף כמות מסוימת, והוא בודק בעצמו את הפונקציונליות, הוא לוחץ, אתם רואים took screenshot, הוא לוקח צילום מסך, לוחץ על משהו, הוא בודק שבאמת הצילום מסך היה כמו שצריך. אם אני אכנס לגוגל כרום, אז אתם רואים, אני העכבר שלי פה, והוא לוחץ לבד. וכנראה הוא מגלה שלא עובד כנראה הפונקציונליות, אז הוא מתקן את זה בעצמו, מנסה לסדר מה שהוא יכול. הנה, ועכשיו אתם רואים error saving log, הוא הבין שיש איזה error בשמירה של הדברים האלה, הוא לא מצליח לשמור, אז הוא מתקן את זה מאחורי הקלעים. פשוט צריך, אם אני אכנס לאנטי-גרביטי, אני יכול להראות איך הוא מתקן את זה, אבל אני מעדיף לא להיכנס גם בגלל שמירת סודיות של API, וגם אם אתם רוצים להסתכל, תסתכלו, זה נחמד גם להסתכל, אני אוהב לראות את זה בדרך כלל. הנה הוא פה, לחץ על כל הדברים, עשה מה שצריך. וסיים, העלה את הכל. הוא מסביר מה הוא עושה. שכחתי לחתוך כנראה את זה. Generating. הנה, ועכשיו הוא כנראה היה לו איזה בעיה בסופרבייס, אז הוא מנסה, או שהוא צריך להריץ עוד מיגרציה, אז הוא מריץ אותה, בודק שהכל עובד כמו שצריך. זה לא אני כותב, כן? אני לא יודע לכתוב ככה מהר. הוא לחץ רן. וזהו, אומר תריץ את השאילתה, כנראה הכל ירוץ כמו שצריך. וזהו, ועכשיו כן הפונקציונליות של הדבר הזה תעבוד, ולא כמו מקודם שהיא לא עבדה. אז הנה האתר. הוא בודק לבד, אוטומטי, העכבר שלי למעלה משחק. והנה הוא לוחץ, והוא באמת בדק, לקח לעצמו כנראה צילום מסך, בדק שזה עובד, הוסיף את המים כמה שרוצים. הוא עשה עוד בדיקות, והנה הוא כתב לי שהוא סיים את כל התוכנית, את כל הזה, אישורים. מה שצריך.
הנה זה האפליקציה שלנו, היא עובדת באתר אינטרנט, אתם רואים זה לא הלוקל-הוסט שלי, אתר אינטרנט זה, הכל בחינם, בודק שהוא עושה ריסט, אני בודק שהוא עושה ריסט להכל, אני שותה מים, זה מוסיף קסטום, כמה שאני רוצה מים, הוא גם מוסיף את הכמות המדויקת ויש לו to the activity, כמה שצריך. ועכשיו החלטתי שאני רוצה לשפר אותו בצורה שיהיה יותר יפה עם קלוד סונט. אמרתי, מעניין אותי, אני רוצה לעשות עם קלוד סונט, שיעשה את זה בצורה יפה. אז כתבתי לו את זה. גם שיהפוך את הכל לעברית. צהוב מטורף, לא יודע למה כתבתי מטורף, אבל בסדר, מטורף זה גם טוב. דברים זזים, שיראה מקצועי. הוא חושב, והנה, הוא בנה את זה, קרקווטרק, מעקב שתייה חכם, הכל בעברית. אם יש בעיות, הוא יודע, אתם יכולים להגיד לו, נגיד הכפתור הזה לא שם טוב, הכפתור הזה לא שם טוב, והכל הוא יודע לעשות. אתם לא צריכים לשבור את הראש על הדברים האלה, נגיד את האוסף, אתם רוצים להעביר לצד השני מהכמות מתואמת, אתם יכולים לעשות את זה. ואז שאלתי אותו שאלה האחרונה, האם הוא העלה לגיטהאב כאילו, גם את המפתחות לסופרבייס. זה חשוב לדעת שהוא שומר את הכל בקובץ שנקרא בגיט אגנור, שכל מה שהוא מעלה לגיטהאב, אז הקבצים שנמצאים שם לא עולים. גיט אגנור זה בעצם קובץ שבתוכו שמים שם דברים שלא רוצים שיעלה לגיטהאב, כי זה דברים ציבוריים, למשל סיסמאות וכאלה. וזה, אז הנה הוא כותב לי שאת קוד המקור הוא העלה לשם, אבל מה שפרוסס אין והוא לא העלה לשם, בקובץ בשורה 34 מתעלה מכל קובץ שמתחיל, והוא הזריק את זה ישירות לוורסל, אני יכול להיות רגוע, המפתחות שלי בטוחים, ולכן זהו, הוא סיים לעשות את כל הדבר הזה, ויש אתר שרץ ברשת, אפשר להפעיל אותו כל הזמן, זה בגדול, בפרקים הבאים אנחנו נתמקד בדברים יותר טיפה מתקדמים, אבל זה בסיס כדי שיהיה לכם נוח ובהצלחה.